האם זכר יכול להתגלגל בנקבה? גבר יכול להתגלגל באישה? כן, פשוט לכם? הקדמת ת' דף י' א' עמוד ב' כותב בשער הגלגולים, אני קורא, לפעמים מתגלגל איש בגוף של נקבה לסיבת איזה אבון כגון משקף זכור. אתם יודעים למה יש הרבה משקף זכור? תדור, אני קורא רמב"ן. שמעו, אני קורא מילה מילה, מילה מילה, רמב"ן פרשת ניצבים, על הפסוק למען שפות ערבה את הצמאה. מילה מילה רמב"ן, תקשיבו טוב למה יש הרבה משקף זכור. הטעם, כי נפש האדם כאשר תבוא בליבו קצת תאווה והוא ימלא תאוותו, אז יוסיף בנפשו עוד תאווה. וזה גם הגאון מווילנה כותב, תעשה איזה פעולה, תראה איך בא לך לעשות אותה עוד פעם. תעשה אותה עוד פעם, תראה איך בא לך לעשות אותה עכשיו כפול שתיים. תעשה אותה כפול שתיים, תראה איך בא לך, הוא עדין בקדושה, הוא עדין בקליפה. הפעולה יוצרת עוד פעולה, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. אני ממשיך לקרוא, אני קורא מההתחלה כדי שיהיה לכם מקשה אחת דברי הרמב"ן, למה יש הרבה משקף זכור. הטעם כי נפש האדם כאשר תבוא בליבו קצת תאווה והוא ימלא תאוותו, אז יוסיף בנפשו תאווה יתרה ותהיה צמאה מאוד ומתאווה עוד לדברים הרעים אשר לא הייתה מתאווה אליהם תחילה. כי המתאווה לזימת נשים יפות כשיהיה שטוף בזימתן, הוא כבר רגיל עם נשים בלי סוף, תבוא בליבו תאוות הזכר. כיוצא בזה שר כל התאוות כולן. שמעת מה הוא אומר? הרמב"ן? בגלל שכבר נשים כבר נמאס לו, הוא כבר טעם את הכל, ידע את הכל, רוצה משהו חצוף אחר, משהו עז יותר, משהו בזוי יותר. ואחרי שהוא יגמור עם הזכרים, יחפש עוד רעיונות אחרים. עד שהמוח יהיה מטורף, מטורף. כל היום הוא חושב על זימה. כל היום מהבוקר הבוקר, הוא רואה בחור, הוא רואה זימה. הוא רואה בחורה, הוא רואה זימה. הוא רואה חתול, הוא רואה זימה. הכל הראש שלו משוגע, משוגע ממראה עיניו אשר יראה. בבוקר יאמר מי ייתן ערב שהוא יעשה עבירות, בערב יאמר מי ייתן בוקר שהוא יעשה עבירות. הולך ברחוב זימה, במביד רחוב הוא מסתכל על אנשים, רק הראש שלו, רק על זה, כל היום על זה. תראה, זה הרמב"ן. ככה הוא כותב, שכיוון שהיו שטופים בנשים, כבר נשים נותנות הכל, אז הוא רוצה כבר גברים. לא להאמין, לא להאמין. ככה הוא כותב.